מלכות זה גם הביטוי של מה שנקרא הנהגה, כל אחד הוא מנהיג, יש אחד שהוא מנהיג בביתו, יש אחד שהוא מנהיג עיר, יש אחד שהוא מנהיג ממשלה. אז הוא אומר, יש שהוא שורר בביתו, ויש שהוא מושל ביותר, וכן יש שהוא מושל על כל העולם. כל אחד לפי בחינת המלכות שיש לו. בבחינת שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות. אני נזכר שהיה בתל אביב, ברחוב ביאליק, רבי מיוחד, איש קדוש ונורא, שקראו לו רבי ישראל מאוסייתין. הוא נפטר בשנת 49. והיה פה בתל אביב כמעט עשור, הוא היה מנכדיו של רבי ישראל מרוז'ין. אז מספרים עליו שפעם כשהוא היה בווינה, במלחמת העולם הראשונה הוא התגורר בווינה. אז אחד מיהודי המקום שלא הכיר חסידים ומשמעותם, אז הוא שאל אותו מה זה רבי. אז הוא אמר לו, יש אחד שהוא שולט על עיר, יש אחד שהוא שולט על מדינה, יש אחד שהוא שולט על קהילה. רבי זה מישהו ששולט על עצמו. ואת זה במדרגה הזאת, להיות במקום של שליטה פנימית. שליטה פנימית זה לא הדחקה, שליטה פנימית זה אומר שבן אדם יישב את עצמו איך ראוי לו לנהוג, והוא לשם מוביל את עצמו. שהוא לגמרי ביישוב הדעת נפלא ועצום. כי אדם שלא שולט על עצמו, אז הוא, כפי שדיברנו באחד השיעורים, מה שמנחה אותו בפעולתו זה בעיקר הבעלי. ועוד סיפור עליו, על רבי ישראל מאוסייתין, שהגיע אליו החיית, לא החיית, הרפד, להחליף את הריפוד בספה בבית, והוא הביא איתו את הבד המיוחד שהוא קנה, ורבי ישראל בא לשלם לו קודם כל על הבד בנפרד, והוא מדד את אורכו, אז הוא אמר לו, רבי ישראל אומר לרפד, המידה שהבאת היא לא מספיקה. אז אומר לו הרפד, היא מספיקה, בדקתי היטב, רק מאחורה, איפה שלא רואים, אני שם בד שהוא פחות יוקרתי. כי שמה זה לא רואים. אז רבי ישראל אמר לו, תשלים את זה מאותו סוג בד גם מאחורה. אמר לו, אצלנו איפה שלא רואים, צריך להיות בדיוק כמו איפה שרואים. איזה לימוד מרגש זה, ההבנה הזו. הרי לכל אחד מאיתנו יש לו סוג של הנהגות. איפה שרואים, יש הנהגות איפה שלא רואים. אני פה מאוד נחמד ורגוע, אבל לא ראיתם אותי היום בבית עם הילדים, כן? היום ספציפית עבר בשקט, אבל בואו נאמר בזמנים אחרים. אבל ברור לנו העניין הזה, כן? בלי לספר משהו סנסציוני על עצמי. יש איפה שרואים ויש איפה שלא רואים. ולחשוב על ההבנה הזאת, איזה פרמטר להתפתחות, שזה גם סוג של הנחיה, שאפשר ללכת איתה, אפשר להתקדם איתה, לנסות לאט, לא בכוח, אבל להתקדם לכך, לקראת מטרה, לקראת המטרה בצעדים קטנים, שאיפה שלא רואים, יהיה כמו איפה שרואים. שזה כל כך הרבה השלכות, כל כך הרבה... הוא בעצם אומר, אני כל הזמן נוכח פני השם. וכשאני נוכח פני השם, זה אותו דבר כמו כשאני עם אנשים. כל דבר שאני לבד.